שופט שלא חשבנו ולא ידענו שנגיע למצב הזה. קודם כל אמרו לנו שהם אנשים שמאמינים בקוראן והם לא יעשו לנו רע, הם ייתנו לנו את אותם התנאים שיש להם בתוך המערות. התחלנו ללכת במנהרות, שהאדמה היא לחה ויש לחות כל הזמן, והגענו לאולם גדול, שם התרכזנו איזה 25 איש. אחרי איזה שעתיים, 3, הם הפרידו מהקיבוץ שלי, מקיבוץ ניר עוז, 5, ואת אותם 5 שמו בחדר לחוד. היו צמודים אלינו שוטרי משמר שלהם וחובש. והגיע גם רופא, ודאג שישלחו לנו פחות או יותר את אותם הכדורים. ככה שכבנו שם על מזרונים. הם מאוד דאגו לצד הסניטרי, שלא נחלה להם חס וחלילה. והיה לנו צמוד רופא שבא כל 2-3 בא לראות מה קורה איתנו, והחובש לקח על עצמו את האחריות ודאג להביא תרופות, ואם לא היו תרופות באותו דבר, אז הם הביאו תרופות שמגבילות. היה איתנו בחור עם האופנוע שסחבו אותו, והוא היה פצוע ידיים, רגליים, זה היה רחמנות לראות אותו. ישב הפרמדיק כל יום שעה, 1.5 ריפא אותו, הביא אותו עכשיו למצב טוב יותר, הרבה יותר טוב. הרופא שלח סוג של אנטיביוטיקה. הם דאגו לכל הפרטים, ויש פה מלא נשים ויודעות מה זה היגיינה נשית. הם דאגו שיהיה לנו הכל. הם דיברו איתכם, הם שוחחו איתכם? הם ניסו, אנחנו אמרנו להם בלי פוליטיקה. אבל הם דיברו על כל מיני דברים. הם היו מאוד ידידותיים אלינו. שואל אותה מדוע היא לחצה את היד לחמאס ברגע שהיא נכנסה בעצם לאמבולנס של הצלב האדום. אנחנו ננסה לשמוע. הם נכנסו אלינו בעדינות, ואת כל הצרכים שלנו הם סיפקו.